שלום לכולם ותודה רבה שחזרתם לעוד סרטון. אז ביקשתם ממני כל כך הרבה לעשות מדריך לקוקו הענק הזה, הקוקו פורח. כולנו אוהבות להיות קצת פורח לפעמים, קצת מוגזמות, אז אם בא לכם לראות איך אני עושה אותו, פשוט תמשיכו לצפות. את הקוקו שלי אני אוהבת לעשות לפני חפיפה, לא ממליצה לעשות את זה על שיער נקי, כי אתם תשימו ספרי וחומרים ואז צריך לחפוף שוב. שלב ראשון, קוקו מאוד מאוד גבוה, ממש פה. בעזרת מסרק אני מסרקת את השיער שלי הכי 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 גבוה שאפשר, שניתן. אני ממש ממליצה להפוך את הראש לרצפה ואז פשוט לסרק את השיער גבוה גבוה גבוה, כי אין מה לעשות, gravity helps. אז נתראה תכף. אני נעזרת גם ב-holding spray של natural formula בשביל שהכל יהיה הדוק הדוק ולא יהיה לנו פריזים. מסרקים, מהדקים כמה שניתן, לוקחים גומיה ופשוט עושים קוקו. השלב השני של הקוקו זה לקחת בן, הדבר הזה שאנחנו איתו יוצרים בעצם מיין בן כזה על הראש. אתם ודאי מכירים את הספוג הזה, אפשר לקנות אותו במלא מקומות. את שלי קניתי ב-Forever 21, עלה לי 8.90, ואת הספוג הזה אני בעצם הולכת לחבר מאחורי הקוקו בשביל ליצור נפח לשיער שאני הולכת לשים. אז אני לוקחת את קוקו שלי קדימה ואני בעצם הולכת לחבר את זה כאן מאחורה, וזה ייתן לנו הגבעה. בשביל לחבר את הספוג שלי אני נעזרת בסיכות סבתא מה שנקרא, או סיכות U כאלה, ולא סיכות סגורות כאלה, כמובן שאפשר גם איתן, אבל עם אלה הרבה יותר נוח. אני שמה את הבן שלי מאחורה ובעצם מתחילה לחבר אותו לשיער שלי. ברגע שאתם מרגישים שהוא יושב כמו שצריך, זה הזמן להפסיק. אז כמו שאתם רואים, עדיין לא סיימנו את קוקו הענק שלנו. אני הולכת להוסיף את הדבר הבא, ושימו לב בדיוק למה שאני הולכת להראות לכם. אז מי שצופה בערוץ הוולוגים שלי בטח כבר ראה את הדבר המהמם הזה, את החבר הטוב הזה שלי, החצי פאה שלי, שאיתה אני עושה דברים מטריפים. אני רוצה קודם כל להגיד שאתם לא חייבים חצי פאה, אפשר לעשות את זה גם עם פאה רגילה, פאה שלמה, אני תכף אראה לכם איך, אבל החצי פאה שלי קניתי אותה ברבקה זהבי ברמת גן. רבקה זהבי זה מקום של פאות היסטריות להכל, להפקות אופנה, לאנשים פרטיים, כאילו באמת מלא מלא מלא, וקניתי שם את החצי פאה שלי, שזו הקנייה הכי טובה שעשיתי אי פעם, והוספתי לה בעצם את הבלונד. זה לא הגיע עם הבלונד, אני הוספתי טרסים של תוספות, תוספות כשהן מגיעות כמו שהן זה נקרא טרסים, ובעצם תפרתי מבפנים. עדיין לא סיימתי אותה, אני ממש רוצה לעשות אותה חצי חצי, אבל זו עבודה וזה לוקח זמן, אבל כן, אפשר לראות פה מבפנים את התפירות שלי. בכל מקרה, חצי פאה יש לה בעצם את המסרק הזה מקדימה ואת הקליפסים האלה. גם בפאות רגילות יש קליפסים, בדרך כלל אין את המסרק הזה, אבל יש את כל הקליפסים האלה. ומה שאני הולכת לעשות זה לקחת את המסרק הזה, נשים את הקוקו שלנו בצורה כזו, נזיז אותו מהצדדים. אני בעצם הולכת לשים את החצי פאה שלי מבפנים לתוך הספוג שלנו, שנותן לנו נפח וכמובן עוגן לחצי פאה. אתם עוד פה? אז אחרי שאני מכניסה בעצם את החצי פאה מלמטה, ממש הכנסתי את זה מתחת לספוג, את הקליפסים שיש לי כאן בצדדים אני פשוט תופסת ומהדקת. עכשיו יש לנו מלא שיער כמובן. עכשיו את הגומייה שלי אני הולכת להסתיר בעזרת עוד קצת שיער, פשוט בצורה כזו, ונשים סיכה. את החיבור של הפאה אפשר פשוט לקחת שיער שלנו ולהסתיר את האזור של החיבור עם עוד סיכה בצורה כזו. מנפחת את כל השיער בעזרת האצבעות, אפשר כמובן לעשות בייביליס או וואטאבר, וזהו, הקוקו הענק שלנו מוכן. אז כמו שאמרתי, אתם לא חייבים חצי פאה כמו שלי, אפשר לעשות את זה גם עם פאה שלמה, לדוגמה הפאה הזו. את הפאה הזאת קניתי באלי אקספרס והיא באמת עלתה לי כלום כסף. כמובן שלא חייבים פרונט לייס, שזה בעצם עם ממש שביל, לא חייבים את זה, אפשר פשוט פאה עם קף שיער לא הכי יפה, אבל בצבע שלכם, פשוט אם יש לכם צבע שיער אחיד, אז אתם יכולים לקנות, או יהיה לכם הרבה יותר קל לקנות משהו שבאמת יתאים לשיער שלכם. פשוט לקחת ולעשות את אותו דבר שאני עשיתי עם פאה שלמה, וזה יצא לכם מהמם ומדהים
באותה רמה. אם אהבתם את הסרטון, עשו לו לייק, ואם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, זה הזמן להירשם, לחצו על סאבסקרייב כאן למטה, או על הפנים שלי כאן לידי. תודה רבה שהייתם איתי חברים, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא.